היי פאשיניסטות, שלום לכם. אני עושה היום סרטון שאלות תשובות, קיבלתי 10 שאלות ואני אענה עליהן בסך הכל. לא יודעת מאוד אפשר להגיד. רציתי גם לציין ולהגיד תודה. בזמן האחרון קיבלתי, בין אם זה בתגובות ישירות לסרטונים האחרים שלי או בין אם זה כהודעה אישית, קיבלתי כמה הודעות תמיכה מאוד מאוד מפרגנות ואני לא יכולה להודות לכם באמת, אבל אני עושה כמיטב יכולתי. באמת תודה על התמיכה. זה נושא שמאוד חשוב לליבי ואני מנסה לעורר עליו מודעות, לא רק לסבל אלא עצם קיום המחלה הזאת. למי שלא יודעת במה מדובר, אז אני אציין שאני סובלת מפיברומיאלגיה ותשישות כרונית, ובעקבות האבחון שלי שנעשה בשנה שעברה, למעשה פתחתי ערוץ יוטיוב שהוא מקדים לערוץ הזה, והתחלתי לעלות שם סרטונים בעיקר על תיארת הוולוגינג, אבל אלה שבעברית הם יותר נושאים. זאת אומרת, אם זה בנוגע לבדיקות מסוימות או לימודים וכו'. אז תודה לכל מי שתמכה ופרגנה, אני מאוד מאוד מעריכה את זה, תודה לכם. אוקיי, אז אני אתחיל עם השאלה, אני אתחיל דווקא לא לפי הסדר, אני אתחיל עם השאלה שמופיעה הרבה, וזה בת כמה את. אז אני בת 27, כן, אני בת 28 במאי, אני סטודנטית למשפטים שנה שנייה, יש לי כבר תואר ראשון בתקשורת ועיתונות, עשיתי צבא, סיימתי תיכון, עשיתי את כל הדברים האלה. שאלה הבאה, יש לך חבר? לא, אין לי חבר. אני באה מרקע מסוים ואני מחכה לבן אדם הנכון. אני רואה את עצמי מתחתנת. אני מאוד מאוד חתרנית לגבי דברים מסוימים. אני חושבת שאני עדיין נחשבת צעירה, אם כי אמא שלי הפסיקה לשאלות, להגיד לי שאני לא צריכה לדאוג, כי היא בעצמה התחתנה בגיל 26, אז היא הפסיקה להגיד את זה מהחל משנה שעברה. אב שלי לעומת זאת הפולני האמיתי, והוא כל הזמן שואל אותי אם יש מישהו. יש לי אח ואחות, שניהם נשואים ושניהם לא גרים בבית ושניהם צעירים ממני, אני הגדולה. As we did that, במקרה שזה לא היה ברור, אז אור גוון אורי, גוון אורי הוא לבנוון כי אני אשכנזיה. ההורים שלי לא נולדו פה, ההורים שלי נולדו בארצות הברית ובקנדה, וכן, אני מדברת אנגלית באופן שוטף. מה התחביבים שלך? טוב, אז התחביבים שלי, בעבר זה היה המון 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 קריאה. היום אני חושבת שזה התחלף במובן מסוים בעיסוק מאוד גדול באינטרנט, אני בעלה המון שעות מול המחשב, בין אם זה בלימודים, בהקלדה ותוך כדי דברים אחרים, יוטיוב, ויקיפדיה, כן ויקיפדיה, אני בעלה הרבה זמן שם, בכלל איסוף חומר באופן אינטנסיבי, אם כי ויקיפדיה מאוד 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 הורידה מזה, כי פשוט כל התשובות שם. אני בן אדם סקרן וחקרן מטבעי, ואם בעבר הייתי פותחת את אחת משש סדרות האנציקלופדיות אצלנו בבית, היום אני פשוט פותחת את הלפטופ. חוץ מזה, אני נורא אוהבת מוזיקה, אז אני מתעסקת בזה במובן של אני באמת שומעת, משקיעה, מחפשת דברים חדשים לשמוע, קוראת על הלהקות, מתמצאת, מבינה, רואה איזה פרויקטים יש להם מהצד, ממש ברמה כזאתי. והייתי אומרת שאופנה באופן כללי תחביב מאוד מאוד אינטנסיבי, בין אם זה גוגל רידר, בלוגים, גלישה בפורום אופנת נשים בתפוז, בכלל חיפוש רעיונות ומקורות. אני אוהבת שופינג, אבל אני פחות עושה אותו פיזית כבר, אני עושה אותו בעיקר אונליין. וחוץ מזה הייתי אומרת שגם יצירה, אם כי אני פחות עוסקת בה מאז האבחון שלי, מאז ההידרדרות הרפואית. אני מאוד אוהבת מה שנקרא אומנות בנייר, שזה כרטיס הברכה ואלבומים וכל מיני מה שקשור בזה. באנגלית זה נקרא scrap booking, וזה ממש תעשייה שלמה של כיף וצבעוני ודברים מהממים פשוט. כמה חתולים יש לך ואיך קוראים להם? אז למי שלא הבין, יש לי חתולים. יש לי באופן אישי שניים. מאפן, שהיא בת שנתיים וחצי, וצ'ופצ'יק שהוא בן 9 חודשים כמעט. צ'ופצ'יק הוא תוספת יחסית חדשה. בבית עצמו יש לנו עוד שניים. BW, שהוא חתול טוקסידו, שהוא באמת באמת מזוהה עם אמא שלי, וצ'יקי, שהוא חתול ג'ינג'ענק, אריה כזה, למי שמכירה את הסטייל. מתפנק ומפונק, והוא יותר החתול של אחי מהכל, אבל מאז שאחי עזב את הבית ללימודים וכיום הוא מתגורר עם ארוסתו לעתיד,
אז הוא לא לקח אותו איתו, והוא נשאר פה. חוץ מזה, יש לנו גם כלב, בורדר קולי מעורב, שחור לבן, די גדול, עכשיו מנבח, ואנחנו מתים עליו. ואני אוהבת חיה באופן כללי, ויש לי גם נגים, ואני נורא רוצה אוגר. מתי התחלת להתאפר? אז ככה, עשיתי, האמת כבר הסרטתי, וזה כנראה היה לי אחרי הסרטון הזה, אבל עשיתי טאג בנושא של איפור. התחלתי את הפרק כשהייתי בת, קצת לפני יום הולדת 15. לפני כן אני לא חושבת שאף פעם היה לי עיסוק ממש אינטנסיבי בזה, אף אחד לא רץ, קדימה, אף אחד לא מיהר את הזמן. אני חושבת ש-15 זה היה גיל, גיל מעולה להתחיל להתאפר. ואני לא כל כך חושבת שצריך לרוץ קדימה, צריך גם להיזהר עם זה בגיל צעיר, כי זה יכול להסוות בעיות של ביטחון עצמי, אבל אני חושבת שעשיתי את זה בסדר, רק שלא ידעתי להתאפר. את חושבת שהמחיר מעיד על האיכות. אז אני הראשונה שיגיד לא, וכבר למדתי באופן אישי שזה רחוק מלהיות ככה. אני גם חושבת שהאיכות לא מעידה על המחיר. יש פה בארץ תופעה שאני מאוד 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 לא סובלת. יש ככה, יש אתר בריטי שאני קונה ממנו המון, ויכול להיות שאתם גם מכירות אותו, קוראים לו אסוס. ואסוס באמת מייצרים כמויות עצומות של בגדים, מבחר עצום ומחירים סבבה לאללה. וגם כשהם יקרים, אז נגיד שמלה תעלה 300 שקל. וגם אז אתה לא תקנה אותה ב-300 שקל, אלא אם כן אתה ממש רוצה אותה, תחכי עד שיהיה 10% הנחה, 20% הנחה, עד שתרד ל-20 ומשהו פאונד, כאילו, את יודעת שזה יגיע. ואז התחילו הסינים לזייף חיקויים. אחד מהדברים שהכי עצבנו אותי זה שכשהסינים מזייפים את החיקויים של אסוס, אז הם עושים אותם במידה small, medium ו-large, אפילו לא עושים extra large, וה-large הוא כמו small בעצם. כי זה מידות אסיאטיות כנראה. וזה ניחה, בסדר, אבל מעצבים ישראלים, כשמוכרים אונליין, אפילו אין להם בוטיק פיזית, זאת אומרת, הם אפילו לא משלמים אחסון, פשוט קונים את הסחורה הזאת ומשווקים אותה וגורמים לזה לראות כאילו זה עיצובים שלהם. הם משתמשים אפילו בתמונות של אסוס עם התמונה של עם פנים של הדוגמנית חתוכה. אז לא, אני לא חושבת שהאיכות קשורה למחיר, ואני חושבת שאנחנו נורא נורא צריכים להיזהר. אני חושבת שיותר נוח לי להוציא פחות כסף ולא לצפות למשהו שיחזיק מעמד לעד, ומאשר להוציא הרבה כסף במחשבה שזה הולך לשרוד לי להרבה זמן. כי כשמשהו, תראו, בסופו של דבר אתם תקבלו את אותה דווח אחריות מחברה זולה ומחברה יקרה. את מצפה לאיזשהו מדד של ביטחון וערובה כשאת קונה ממעצבת וכו', אבל האמת היא שיש מספיק מקרים של אנשים מסביבי שזה לא. אחרי עונה אחת תיק מתפרק, דוהה, האור לא משהו היה, וכו' וכו'. אז כשאני מוציאה קצת כסף על מותגים מסוימים, מותגים זולים, אני יודעת שאני לא מצפה שזה ישרוד. בפועל, כשזה שורד זה נפלא. יש לי נעים של תוגו שהן כבר בנות כמה וכמה וכמה שנים, הן נוחות, הן לא גרמות לי בעיות רגליים או גב. ונעלי עקב, והן יציבות ונפלאות, והן נעליים של טו גו. ומצד שני, קניתי כבר מספיק נעליים ממקומות יקרים, והם התבלו ונהרסו. אז לא, האיכות לא מעידה, המחיר לא מעיד עליי. מה גרם לי להתחיל עם יוטיוב? טוב, אז האמת היא, סתם מסובך, מה גרם לי להתחיל עם יוטיוב? תמיד היה לי יוזר ביוטיוב, כי עקבתי אחרי ולוגריות וכאלה, אף פעם לא חשבתי שאני אהיה כזו. הסרטון הראשון שממש העליתי, שהוא לא סרטון משפחתי, היה סרטון הדרכה על איך עושים עוגת חיתולים. אני אשלח לכם את הלינק כי אני ממש גאה בו. סרטתי אותו ולקח לי יותר משנה לערוך אותו ולהעלות אותו. זה היה הפעם הראשונה שהעליתי סרטון ממש. רציתי בעיקרון להעלות סרטונים, סרטוני פרוסס לדפי סקאפוקינג, שזה מי שהיא מכירה אז היא מכירה, וזה לא כל כך צריך פוזיציה נכונה של המצלמה וכולי, אז פה ויתרתי על הרעיון. ואז התחלתי לעשות את הסרטונים לערוץ השני שלי שמדבר על פיברומיאלגיה, והם פחות דורשים עריכה והכנות מהסרטונים האלה. ואז אמרתי, טוב, אולי אני אתחיל. ואז אמרתי מועדפים, ומועדפים זה יחסית קל.
לעשות. ומשם זה התחיל. למה אני עושה את זה? כי אני אגו מניאקית. ואני אוהבת להיות out there. חשוב לציין אולי שיש לי בלוג פנה כבר הרבה זמן, ולשם כן שאהבתי. אני מאוד מתחברת לזה, אני מאוד אוהבת את זה. אני מאוד אוהבת צבע וליצור ואסתטיקה. אני מאוד מאוד נמשכת את הצדדים האלה. והוולוגריות, אני עדיין מנסה לקחת את ההורות שלי לכיווני אופנה, כי אני כן מתחברת לזה. אני חושבת שמייקאפ זה דבר מדהים בפני עצמו, ואני נורא אוהבת לראות, אני הבנתי את זה דווקא לפני יומיים, אני מאוד אוהבת לבדוק מוצרים חדשים ולשתף את דעתי עליהם. המילים והניסוח הם עדיין לא בדיוק מה שהם נגיד אצל בלוגריות גדולות ומפורסמות, אבל אני עובדת על זה, לאט לאט. אני נורא נהנית מזה. עוד פעם, אני לא מתביישת לומר, אני אוהבת שמכירים אותי, אני אוהבת לדעת שהפנים שלי שם בחוץ. אני מאוד מאוד מוחצנת, אני לא נוהגת לשמור על הדברים לעצמי. אין לי בעיה עם שאנשים מזהים אותי, למרות שזה לא קרה עד היום כל כך. וזהו, באמת שזו הסיבה, אני לא יכולה להגיד שזה לא זה, כי זו כנראה הסיבה העיקרית. למה אני עושה את זה ספציפית בתחום הזה? כי זה תחום שאני נמשכת ואני חושבת שאני עושה אותו טוב. מה חברת האיפור האהובה עלייך? עכשיו, זה היה שאלה קצת מורכבת, מבין כולם הזממיות וכו'. אז ככה, החברות איפור האהובות עליי. כרגע אני בקטע של לחפש בעיקר חברות שונות ומגוונות שלא מנסות על בעלי חיים כמו שאתם כבר יודעות. וזה פסה כי החברה האהובה עליי באמת פעם הייתה אחת שמנסה על בעלי חיים, ואני לא נקוב בשמה. היום הייתי אומרת שהחברות האהובות עליי הן דווקא חברות עממיות בהגדרה. אחת מהן היא ניקס. והשנייה היא דווקא השנייה, או לא יודעת איך להסביר את זה, אבל הייתי אומרת שיש כמה וכמה טובות ישראליות. לגבי ניק זה פשוט התמכרות שיש לי כבר הרבה זמן, כי יש להם מבחר פסיכי של צבעים. יש לי נטייה לאסוף, כמו אוסף, את הדברים שלהם, כי הם באמת לא נקודתיים בשבילי. הם, אם יוצא איזה מוצר, אני חייבת שיהיה לי אותו בכל הצבעים. זו בעיה, אני יודעת. אבל יש להם מוצרים טובים מאוד בסך הכל. לגבי חברות ישראל, חברות שאפשר להשיג בארץ, הייתי אומרת שבורז'ואה מאוד מאוד מדגדגים לי את החושים האסתטיים כשאני נמצאת ליד הדוכן. חוץ מזה, אני מאוד מפרגנת ואוהבת כבר שנים את ג'ייד, את קרליין ואת סופטאץ', שלושת הישראליות, ואני מאוד נהנית מהמוצרים שהן מוציאות. סופטאץ' נותנת להם את הקרדיט בעיקר כי יש לי ספקות אהוב מהם, אבל הייתי אומרת שספציפית קרליין הוציאה ליינים נהדרים, סמקים מופלאים, מברשות איפור, היא ממש ממש עלתה רמה. עוד חברה שאני ממש אוהבת ואני מנסה המון לאחרונה זה ביוטיקר דווקא. אני מאוד מופתעת לטובה בגזרת האיפור שלהם. יש לי צללית שאני משתמשת בה המון, אני קוראת לה ההיילייטינג שלי. היא באמת עושה עבודה, אבל היא לא נראית כאילו שמתי צללית. זה פשוט גאוני הגוון הזה. הברונזר שלהם, סומק כפוי שהוא נחמד פלוס. מה עוד קניתי שאני ממש אוהבת? האודמים שלהם פשוט משגעים. עוד כל מיני מוצרים בקיצור, אני נורא אוהבת אותם, והם באמת אפשר להגיד שהם לגמרי מחירים זרים. עכשיו אחרי שצרכתי כמו בהמה, כי הכלב נבח, השאלה האחרונה היא למה אני נגד ניסויים בבעלי חיים. אז אוקיי. האמת היא שמאז ומתמיד אני נמשכת לכיוון הזה, לא נהייתי כל כך outspoken בנושא עד לאחרונה, לא קניתי איפור כבר כל כך, כבר הרבה זמן, אבל הנושא, השתדלתי מאוד לקנות חברות שלא מנסות, הייתי מודעת למה יש ארנב ומה לא, ואז לפני זמן מה החלטתי ללכת על זה לגמרי. עכשיו, למה עשיתי את זה? עשיתי את זה כיוון שרציתי להוכיח שאפשר לעשות את זה, זה א', ובית, כי הרגשתי שזה כבר חורג, הרגשתי שהחברות הגדולות עושות, פשוט עושות בדיחה עלינו, הצרכנים, וכל דבר שהם יעשו, אנחנו נהיה בסדר איתו. וזה לא ככה. אני חושבת שזה, פשוט הגרידינס, החמדנות הזאת, של הם מנסים על בעלי חיים כי הם מוכרים בסין, היא פשוט הוציאה אותי מדעתי.
אתם לא יכולים לשמור על עקרונות בסיסיים, על אידיאלים מסוימים, אתם לא יכולים לנסות לשנות את החוק כדי להיכנס לשם. זאת אומרת, מה הוא כל כך מפריע לכם? בסופו של דבר, החברות הקטנות והחברות הישראליות הן בסדר, כי הן לא מוכרות שם, וזה כנראה גם לא יקרה שהן ימכרו שם. אבל, וזה מטריד אותי, כי החברות האלה לא מנסות ברובן, כי זה קטע של פשוט, זה לא עניין, זה לא אישו. יש מעט מאוד חברות שלא מנסות על בעלי חיים ופשוט כאידיאל, כאידיאל מוצר. יש גם פקטור של, זה נורא מציק לי שדווקא בניסויים על בעלי חיים, אני חושבת שכשזה מגיע לאוכל או נגיד תרופות, אני לא כזו קיצונית. אבל כשזה מגיע לקוסמטיקה זה כן מפריע לי, כי במובן מסוים אנחנו משתמשים במוצרים שמנסים על בעלי חיים. אנחנו מוחקים, מוחלים על הסבל שלהם בשביל היופי שלנו. זה כאילו, מבפנים אנחנו מכוערים, ומבחוץ אנחנו יפים, זה לא מסתדר לי, זה פשוט לא עובד לי. לי באופן אישי זה לא יושב טוב, זה אף פעם לא יושב טוב. תמיד נמנעתי מאור, תמיד נמנעתי מפרווה. קסטרו הוציאו אותי מדעתי כשלפני כמה שנים הם עשו את התרגיל הזה עם הפרווה בחנויות שלהם. הייתי טבעונית חצי שנה, הייתי צמחונית 3 שנים, היום אני מאוד מאוד מצמצמת את האכילה הזאת. גם מבחינה אקולוגית זה מומלץ אגב, ובאופן כללי אני לא כל כך, זה לא טוב לי, זה לא עושה לי טוב ברמה הכי בסיסית. היום זה יותר קשה מפעם, ובגלל זה אני חושבת העליתי את הרמה, דווקא כשזה נהיה יותר קשה, כי יותר ויותר חברות הולכות לכיוון של כן לנסות על בעלי חיים. ומצד שני, החברות שלא מנסות, אז הן חברות סופר אקולוגיות וסופר פרנדלי וסופר טבעוניות וסופר, כאילו, שני קצוות מבודלים. ואני רוצה להוכיח שיש כזה באמצע, שיש חברות שפויות רגילות, לא כל כך תאכלו עשבים ודשא, אלא משהו כזה באמצע. אז יש כאלה, ולא חסר, ויש גם חברות יקרות, זאת אומרת, לא חסר חברות, לא רק low-end וסופר פארמיות. אז כן, זאת הסיבה שאני עושה את זה. זה פשניסטות, אני מקווה שעניתי לכם על כל התשובות. אם יש לכם עוד שאלות, כמובן שאתם מוזמנות לשאול אותי תמיד פה או בהודעות. אתם מוזמנות כמובן לעשות לייק אם אהבתם את הסרטון, להשאיר לי תגובה אם יש לכם משהו להעיר, לעשות להירשם, ואתם כמובן מוזמנות לבלוג שלי, לפינטרסט שלי, לאינסטגרם שלי ולדף הפייסבוק שלי. אז זהו, שיהיה לכם יום מקסים.